עדי, את לא מאמינה. את לא מאמינה, אני פה. הבחור מארוחת ערב. עדי, תעופי לשיר עכשיו. את יכולה להמיס אותו. הרי אם זה לא סרט הוליוודי, מה זה? הוא לא יודע מה הוא עושה איתך, חמודה. תראי לו מה זה אישה, הוא הולך עם צנונית, הוא הולך עם קורבה. מיי, את מוכנה לעוף לשם? She's a good... תעופי כבר, אני אפרקת אותך. Take her, take her. Yeah, come, come to Papa, take her. הוא מהמם. חמודה, זה כשר. אם הוא לא נשוי, זה כשר. זה כל כך מגוחך, זה חמוד. הוא הולך מציפיצי. כן, הוא הולך לחרב. טוב, רוצה שנעקוב אחריו? איפה את רואה אותם? הוא לא, את רוצה שנעקוב אחריו? אה, הוא הולך לקזינו. מה? הוא הולך לקזינו. אה, אז הוא מהמר? הוא לא מהמר, אולי הוא מקצר. Thinks that I am unforgettable. יש לי מלא מייקאפ עשית לי חור באף עכשיו.